אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה ואני רק רציתי ארוק, רציתי ארוק, רציתי ארוק עד שגע בעוף, עד שגע בעוף, שגע בעוף. עכשיו אני אביא איזה 2-3 בצלים לעשות לכם את הערוק. וזה מה, תוכנים אותו אחרת? לא, אותו דבר. אותו דבר בשביל לערוק. ואותו דבר, גם אותו דבר לקבה מבושלת. זה כמות הבצל, ראית כמה 4 בצלים עשיתי. כן. וזה כמות הפטרוזיליה. בסדר. זה של לערוק. יש לי סכין חדה. חדה מאוד. הנה זה סכין החדה שאני חותכת בה. לפעמים בצל חותכת ביד וזה. זה לזרוק. ראית למה זה פה? בוודאי. וזה לחתוך. ארוך זה לא קשה לעשות, 1-2. עוד רבע שעה יש לך ארוך ליד לאכול. זה כמה זמן אני מנסה לעשות בסיבוב אחד כזה דק? זה בשביל הערוק. הבצל חתכתי ושמתי אותו, סחטתי, שמתי אותו פה. כן. ופטרוזיליה. אוקיי. כן, עכשיו הכנתי 2 ביצים. כמה יש פה? חצי קילו? איזה? פה כמה יש פה? 300 גרם? לא שמה את הכל. זה הרבה, לא שמים הרבה בשר, כן. בוא נראה את הגודל. ככה, נגיד, יש 50 גרם פה יותר, נכון? 50 גרם, משהו כזה. עכשיו זה, אני שמה בשביל זה. אם אני עושה כפול, אני שמה כפול מזה, לא הרבה בשר. ממש בחופן של יד. כן, ממש הבשר, אם תשימו הרבה בשר, זה ייבש את זה. אוקיי. כן, זה בשר פחות, גם יהיה... מה, זה בשר עוף קצוץ, נכון? זה הודו. הודו. הודו, עוף, לא חשוב. כן. אוקיי. עכשיו נשטוף את הידיים פה, אני מנגבת האף. זה חשוב לי, התבלינים זה מה שחשוב לי. 4 בצלים, ראיתי ככה פחות או יותר את החופן. פלפל, שחור טחון. זה פלפל ככה. כן, שחור טחון. אוקיי. חצי כפית. חצי פחות, טיפה פחות. טיפה פחות מחצי כפית. כן, נגיד איך שאתה אומר חצי כפית, לא, זה קורקום. קורקום גם אותו כמות. גם אותו כמות, כן. מסתבר שקורקום מאוד בריא. עכשיו אני שמה קצת מלח ככה, משהו כזה. כן. זה מספיק, עוד טיפה אני אשים ככה, לא הרבה. ולמעוך קודם את הבצל עם הפטרוזיליה. והתבלינים. אם לא תעשה ככה, לא יצא טעים. באמת? כן, באמת. לא, בסדר. קודם כל עם התבלינים והזה, הבצל והפטרוזיליה עם התבלינים קודם, כן. אחר כך שמים את הבשר. בוא נראה את הצבע של הזה. איך יצא לי בול. שתי ביצים. מגש מלא, המגש שאני עושה אותו. מה זה? זה 200 ערוגת. רגע, שנה הבצל הכל בסדר? שיכנס אוויר. ככה שקצת ישבור את הלבן של הביצה, לא יישאר עם ככה חזק. עכשיו שמים קצת קמח. רגע נראה. קמח, אתה יודע למה? שלא יהיה גושים, שיהיה חלק. לא, שלא יהיה בו תולעים. תולעים? בטח, מה אתה חושב? אני יודע שאמרו שלא יהיה גושים. לא. כמה זה, סבתא? שמתי ככה, כמות לא הרבה, נראה, אם צריך עוד אני מוסיפה. קודם כל שמה קצת. כן, כן. לא, זה ראיתי, זה נראה כמו חצי כוס בערך. יש יותר מחצי כוס. 3/4. לא מספיק. מתייבש.
לא, עוד לא? זה צריך להיות יותר יבש? לא, לא צריך לייבש, לא חשוב, העיקר שזה... תראה, אם אני אעשה אותו ככה, עד טיפה, יחזיק. אם ככה, אז הכל יתפרק הבצל. טיפה קטנה, לא צריך הרבה. זהו, לא יותר. אחר כך יהיה עוד... הנה, עכשיו קצת תחמם השמן, לא הרבה. איפה יש אף? אין מה ללכלך ידה. אז תעשה. ככה? כן, רגע כן, שם. תעשה. יאללה, זה ארוך אחד ליוסי. תחזיק אותה מיד, ככה, כן? כן, שיד איך שלך יותר לא לנו. תבוא על השלם. ארוך אחד לדוד אורי. אני כותב פה אורי. אתה אומר. ארוך אחד לדודה לילי. לא, בסדר, עליך סבתא. על הפנים. איזה יופי. שון? ותענוג. אני אראה את העובי שלו. רוצה גם ארוך? הנה אחד גם ארוך לך. בטח שאני רוצה ארוך. עכשיו פה יש לך החום של הגז. כן. פה. מפה זה נהיה בהיר. פה נהיה חום. אז אני עושה ככה. מסובב. ככה. מסובבת את כולם. וחכה, הם ייתנו לך סימן שהם נהיו חומות. אני אסביר לכם, אנחנו מחכים שהארוך ייתן לנו סימן. נכון. תכף הארוך ייתן לנו סימן. איזה סימן הוא נותן? אתה תראה, לבד. בטח. מסביב יהיה חום ככה פה. אם אין לך סבלנות אתה יכול לראות. לא יכול לראות. אם לא תחזור בחזרה, לא בעיה. אני רק אראה לכם שזה לא מוכן. רק במזליג. אני אראה לכם שזה עדיין לא מוכן, תראה. נכון. אתה רואה? עוד לא, האמת זה לא שסבתא, הצבע. עוד מעט. אנחנו אוהבים אותו יותר שחור. כן. עכשיו אנחנו נהפוך, רק אם אמרת תראי לי את התנועה ונראה אותך. אתם רואים? נתן לנו סימן. כן. הנה זה אבל לא נתן לנו סימן. אבל הוא כבר מהצד השני הוא יהיה בסדר, נכון? לא בסדר, כן, זה בסדר. זה לפעמים יהיה ככה בפנים. לא נורא. אתה לא זוכר שיש בערוק שהוא מוכן לפעמים באמצע לבן? בוודאי. איזה יופי. אני לא מאמין. הנה הערוק. עכשיו אני כבר לא יודע איפה הערוק של יוסי. רגע, תן, אני רוצה. את היתר ככה. הנה רגע, אני מוכן. תראה איזה... יופי. תסתכל איזה מהם נהיה. אתה רואה? או, תוציא. מוכן, מוצאים. כן. כן, תשים בסדר. שיהיה סדר יפה, כמו שסבתא. לא, לא, תזרוק שיהיה על הנייר. על הנייר, שיספוג. על המעש. אנחנו ביום שלמחרת, אני עכשיו תראה, עשיתי שאתה הכל לוקח- לבד. שאתה לוקח כל שנה פעם, אחרי. מערבב קצת. סבתא, אבל את לא פה, אני עשיתי לבד. לא, לא, אתה צריך לערבב, היא צודקת. או, לפני ששם. כן. לערבב קצת, כן, כי זה עומד. כן, תעשי. טוב, זהו. בדיוק. שעומד... מההתחלה, במים. אני עשיתי הכל לבד, ואני מערבב לבד. אני מערבב לבד, ואני מלמד את סבתא איך עושים ארוכים. עכשיו זה כבר נעשה יותר מהר, אני רואה. שמן יותר חם. כן, הנה זה... סובב אותו, לא, חכה, איפה רק עוד לא? שמת. עוד לא. סובב סליחה. אותם קצת אם אתה אני רוצה. סובב אותם קצת, בדיוק. לא מסתובב. לא, למה ככה? אל תנעץ, אתה רק תן להם דחה להצידה. דחלה? בדיוק. דחלה, בדיוק. חבר'ה. תנו לו דחלה. כן, נותן לו סובוב. זהו. זהו, את האמצעי לא צריך. איך יהיה שם ארוך ועוד לא נגעת בו 5 דקות. ועכשיו שלב הטעימה. האמת, אני רוצה אחד, בטועמת זה שלו. חם? באמת? מלח. צלם את היד שלי. אם חסר, אני מוסיפה. כפיים אחרי. איזה כיף. לא חסר מלח. כמעט. לא חסר, לא, אני שמתי לב. אתה קולט את ההבדל שזה מהמחבת? איזה טעים? בן, תכפר עלינו. בן, תגידי לו אוהב את זה. משהו, אני אראה מי לו את המחמד אוהב את זה? חבל, אתה לא נמצא. בנושי, אתה חסר לי. תכפר עליך. אלוהים ישמור אותך, תחזור בשלום.
עכשיו נשים פה נסדר את הערוק. נסדר ככה. תרים את זה. אנחנו לומדים הכל, איך לסדר, איך להעשיר. תביא לי, אני אקח לדודה. בוא תאימת עכשיו אני הולך עם הערוק. דודה רותי? כן. עף עליי חרוק. אהלן. מקווה שזה לא יהיה לך חם. בכיתי, מגיע לי אחד. בוודאי, זה חם לך או ש... וואי וואי, זה טוב, יואו. מזמן לא אכלתי אותה ישר מהמחבת. אין עליהם ישר מהמחבת. בתיאבון. תודה. אם אתם רוצים... איך אנחנו עושים שום? כזה כמות? פחות. פחות? כן. ככה. טוב, זהו, כן. אפשר לעשות להם ככה? לא, הרבה קצת, שלא יהיו דקות. שלא ידע. למה כשנשאר? מושלם, מושלם, יצא מעולה. איכשהו. כן. היי, יצא לי קטן. זה בסדר, קטן, גדול, עקום, לא אבל חשוב, יצא מה לי אוכלים את זה? אז זה נאכל לפני שנביא, לא נביא אותו בערב. אוכלים את זה, אז מה? אוף. אוכלים אותו שלם. הם יוצאים לי עקומים. אני בסוף אעשה אחד גם מגניב. אצלי הרבה פעמים יצא עקום, מה אתה חושב? זהו. אוף. סדם אותי. ממש יוצא לי עקום, אתה יודע? למה? תמיד הם קצת אליפטיות, אף פעם זה לא עיגול. לא עגול, לא עגול, ארוך, עגול, עקום, מה, אוכלים אותו שלם? תראי זה עקומים אצלי. זה בסדר, זה בסדר. ראי את זה ופרפקציוניסט, הוא אוהב מושלם, הוא מה אוהב. שתעשה זה יצא יותר טוב. הכל עניין של... רגע, שים להם ככה. שיהיה לכם שים מסודר. ככה בגבונג. ככה בצורה הזאת. אבל לא עשיתי יותר. אם אתם רוצים, אני אעשה עוד קצת. לנו. סיידת חמודית חמודי, יש לנו פה אחד מגש ערוק אחד, ועכשיו אנחנו הולכים לעשות כאן את הערוק האחרון. ערוק מיוחד לכבוד החג. סבתא לא תראה אותך. זה מה עשה? במכה אחד. עשה הכל, הוא רוצה גדול. זה יופי. זה לא חשב. זה ערוק ענקי. רגע, לא גמרנו. עכשיו, אנחנו עושים לו פה עין. נו, תביא נראה מה עשית. בבקשה. ערוק שמח. מהר, שלא יהיה דושי. הנה הוא שזוף. ובועז מעודה אחרי הגמר. שמח. כל מי שעובר אודישנים אצל סבתא לקובה צריך לשיר. ואני רק רציתי לשיר. ערוק, רציתי ערוק, עד רציתי שגע בעור, עד שגע בעור. איתה רציתי ללכת לשם